הדבר הראשון שמאוד חשוב לנו לדעת זה שהאיבר הכי תנועתי בגוף מבחינת השלד הוא לא עמוד. מה מחזיק את השדרה בפועל? כל אחד מאיתנו יש לו בתוכו עכשיו את הדבר המדהים והתנועתי הזה, כן? שכשהיינו על הרצפה יכולנו לזחול איתו בתוך נקיקים. זה עדיין נמצא. מבחינה אנטומית השדרה לא בנויה לשאת כוחות. לא בנו אותה בצורה כזאת, לא גיבו אותה בשרירים הנכונים. תנועה של הרוטציה, אנחנו נראה, היא או תוצאה של תנועה אחרת, או שהיא באה מפרקי הירך, ואגב, מאפשר אותה. התחכמנו, אנחנו בני אדם, הזדקפנו על שתיים, ועכשיו פתאום השדרה הזאת, עכשיו צריכה גם להתמודד עם כוחות. הסקרום הוא חלק מהשדרה. האגן נתפס על גבי הסקרום. אתם יודעים, לורדוזה מוגברת שגורמתי לאיזה עיקום, יש לי שבר. זה שבר בצינור שמעלה לי את ה-ground force reaction, את ה-ground reaction force. נכון? זאת אומרת שעכשיו ה-ground reaction force לא יכול לעלות, נתקע. נתקע לי בגב התחתון. עיקר התנועה שמזיזה אותי היא פה. זאת אומרת שהשדרה המותנית היא מרכז התנועה. מקום שבו הגוף יכול כל רגע למצוא את עצמו מחדש. בכל רגע יש את היציבה האידיאלית שלו. אנחנו משקיעים המון אנרגיה במשך היום להחזיק משהו שמחזיק את עצמו.